החלטנו להעמיד על סדר היום הציבורי של מדינת ישראל נושא אחר מאשר מלווה אותנו ב-40 השנים האחרונות בלבד, שהוא הנושא האמיתי והעיקרי, והוא שאלת הצדק, המשפט, החסד והרחמים שבחברה שלנו. בשבוע שבו אנחנו מציינים את תשעה באב ומזכירים לעצמנו שהחורבן לא בא בגלל נסיבות חיצוניות אלא בגלל ריקבון פנימי שלנו, אנחנו מתכנסים כאן ואומרים לא עוד. אדוני ראש הממשלה, האנשים שהתכנסו כאן אינם נגד, הם בעד. אל תטעה ואל תעשה כמעשה מנהיגים אחרים בהיסטוריה שהציבו את עצמם בביטול ובאנטי העם שלהם. חבק את האנשים האלה. אלה האנשים, אנחנו האנשים שמוכנים להיות שותפים במשמעויות של בניית החברה הזאת בצורה יותר צודקת. אנחנו נישא בנטל הזה, אם הנטל יהיה מוצדק, אם הוא יתחלק באופן הוגן, ואם גם כולנו נהנה מאותם פירות של השגשוג שהושג בעבודה שלנו. אנחנו, המשתתפים פה, כורתים ברית ביניהם על אף חילוקי הדעות, חילוקי המגזרים וחילוקי המפלגות. אנחנו נשבור את אותן מחיצות אוטומטיות שאם אתה דתי אתה כזה ואם אתה חילוני עמדתך כזה, ואנחנו נתפקד כולנו דווקא בירושלים, שהיום קראנו עליה בבית הכנסת, שהיא אמורה להיות עיר הצדק, קריה נאמנה, אנחנו נאבק למען הזה, ואנחנו קוראים לכל שותפי האמת שמבקשים את המדינה הזאת כמדינה יותר צודקת ויותר אמיתית, להתכנס יחד ולהסכים לכרות את אותה אמנה נדרשת בינינו, שהיא אמנה המבססת את החברה שלנו על צדקה, משפט, חסד ורחמים. ביום שבו ממשלת ישראל תראה בנו שותפים לה, לא תראה אותנו כמי שעומדים נגדה, אלא מצטרפים ביחד עימה לתיקון פני החברה ולשינוי סדרי עדיפויות, נדע כי אנחנו בדרך הנכונה לעיר הצדק, קריה נאמנה. שבוע טוב.